רבי נחמן ברסלב עליו השלום מספר סיפור שהסיפור הזה נוגע לכל אחד מאיתנו. הסיפור הזה משפיע על כל אחד מהחיים שלנו, ובעצם הסיפור הזה מדבר על כל אחד. כל מי שנמצא פה זה סיפור של החיים שלנו. אומר רבי נחמן ברסלב עליו השלום, אומר הרב, היה מלך שהיה לו ארמון. לפני שנים רבות היה מלך שהיה לו ארמון, ואשתו המלכה הייתה בהיריון. בתוך הארמון הייתה שפחה שהייתה מנקה, מסדרת, עושה את כל העניינים בתוך הבית, בתוך הארמון. ואומר רבי נחמן מברסלב עליו השלום, גם השפחה הזאת הייתה בהיריון. קצר לכם את הסיפור, המלכה מגיעה לחודש תשיעי והשפחה לחודש תשיעי ביחד איתה. שתי הבנות הללו, שתי הנשים הללו, צירים חזקים, המיילדת מגיעה, מיילדת את המלכה, בן לעולם, מיילדת אותו יום, אותו זמן, את השפחה, בן לעולם, ואז מחליטה המיילדת הזאת לעשות דבר, כנראה שאתה קצת דקלב ולא יודע מה שעשתה באותו יום, אבל השתפשה לה כאן דעתה, אמרה אני רוצה להחליף בין התינוקות ונראה מה יעלה בגורלם. לקחה את התינוק של השפחה, של העבד, ונתנה אותו למי? למלכה, למלך. לקחה את הבן של המלך, של המלכה, והעבירה אותו לעבד, לשפחה. כדי שנזכור ונבין מה אנחנו מדברים, בוא נקרא לבן של המלך האמיתי יעקב, ולבן של השפחה עשיו. עשיו גודל בארמון, יעקב גודל בבקתה של העבד והשפחה. הם גודלים וגודלים, עד שמגיעים כבר לגיל כזה גדול. המלך נפטר. דרך אגב, כשהם גודלים, רואים שהילד, הבן של השפחה והעבד, רואים בו ככה איזה מידות, דרך ארץ, איזה גינוני מלכות, איזה דרך ארץ, איזה ענווה, איזה תמימות, הכל מידות תרומיות. מצד שני רואים טעו, הבן של המלך, כל היום מתעסק בשטויות. מה זה הבן הזה? וככה הם גדלו עד שהמלך נפטר, ומי מחליף אותו ממשיך דרכו? עשיו, הבן שלו. זה לא הבן שלו באמת. עשיו ממשיך דרכו, שזה בן של עבד בכלל, והוא עושה בלגן במדינה, בלגן בעיר. תוך כדי הבלגן הזה, חבר'ה, המיילדת לא יכלה לשמור בסוד. כמה שנים יכולה לשמור בסוד? אז היא סיפרה לאחת החברות שלה שהיא עשתה בלגן בין הזה, ובגלל זה המלך הזה בכלל הוא לא מלך, הוא אמור להיות בכלל אצל העבד, השפחה, זה סתם, אני החלפתי ביניהם. מפה לאוזן, מפה לאוזן. דבר שסיפרת אותו לבן אדם אחד בעולם, זה כבר לא סוד. עוף השמיים יוליך את הכל, הוא בעל כנפיים יגיד דבר. דבר שסיפרת אותו, זהו, כל הזה יתפרסם. זה שומע ככה, המלך, אסב, שומע שמדברים עליו שהוא סתם איזה עבד מסכן, שולח שליחים, מכה את האבא ואת הבן, שכאילו, שאומרים שהוא בעצם מתחלף איתו. הבן של השפחה, הוא מתחיל להקות אותם, להתנקה להם, לעשות להם בעיות, בלגן, בבית, שובר להם את החלונות, בלגן. האבא של יעקב, האבא, העבד, שבעצם הבן שלו זה לא הבן שלו, והוא פונה אל הבן, אומר לו, תקשיב, שמע תורה, אם אתה הבן שלי, מה זה מרחם עליך? שככה המלך מתנקה לך. תעלה על רכב, לא יודע, קרקרה של אז, ותעזוב את העיר, תהרוס את החפצים, תעזוב, אל תשאר פה. המלך הזה רוצה להרוג אותך, תעזוב. ואם אתה לא הבן שלי, ואתה אמור להיות הבן של המלך בעצם, ואמור להיות מלך היום, ואתה בכזה מקום, סקן ככה בפות הבקטה שלי, וגם סופק ביזיונות ומכות, עוד יותר אני מרחם עליך, בכלל תלך מהעיר אז יברח. אומר רבי נחמן, אותו בחור, אותו יעקב, הרס חפצים, עזב את העיר. לאן הוא הולך? עיר אחרת. אבל אתה יודע כמה זמן, אין כסף, בן אדם היה בן של עבד. אז הוא מזכיר את עצמו למישהו, ואז הוא עובד אצלו, ותוך כדי הוא מגיע למצב שהוא לוקח סמים, מגיע לאלכוהול, מגיע למקומות הכי נמוכים שבן אדם יכול להרגיע. ואז הוא מרים את העיניים בשמיים, הוא אומר, ריבונו של עולם, אין לי פרוטה בכיס, אני עבד מסכן, ואני בכלל בן של מלך. אני אמור להיות בארמון, יושב שם איזה מיטה, אני הבן שלך, של המלך אני בכלל. מה אני עושה פה? מה אני זרוק פה באלכוהול פה, זרוק פה עם הנרגילות פה, עושה עיגולים, מה זה? מה אני עושה פה? תחיל לפקוט. אני מקצר לכם את הסיפור, כי רבי נחמן ברסלב מאוד מעריך בסיפור הזה. מה קרה איתו, יחס ליער, הכיר איזה מישהו וזה. קיצורו של הסיפור, אומר רבי נחמן ברסלב, יעקב ועשיו נפגשים בתוך היער, שזה הבן של המלך והבן של העבד, ובסוף הופך עשיו להיות העבד שלו, ויעקב הופך חזרה להיות בארמון, להיות מלך.
זאת אומרת, יעקב בסוף חוזר להיות בארמון, מלך, והכל חוזר לקדמותו כמו שצריך להיות. אומר רבי נחמן מברסלב, הסיפור הזה, חבר'ה, תדעו לכם, הוא נמצא אצל כל אחד מאיתנו. כל אחד מאיתנו ואחת שנמצאת פה, נמצא פה. פעמים בחיים שלנו אנחנו מרגישים בנים של המלך. באים, קמים בבוקר, מניחים תפילין, באורות לפני שבת, הולך למקווה עם המגבת, כולך מבסוט, תפילה, אתה יוצא מהתפילה, כולך בוער, אתה לא רוצה לסיים את התפילה, הגבאי סוגר אתה בכסת, אתה נשאר, לך, תסגור, אתה אומר לו. מה קרה לך? כולך באור. אתה רוצה את השם, שומר את הברית, אתה אורות, אומר לך חבר שבוע, יש מועדון, איזה מועדון, עזב אותי. כמה פעמים את מרגישה אורות, צריך בצניעות, ואיזה כיף פה השיעורים. אבל לפעמים מה אתה מרגיש גם? הבן של העבד. אתה מרגיש כמו איזה מסכן, איש השפטות, אתה מוצא את עצמך באיזה מסתול באיזה מועדון בערב בבוקר. אתה אומר, ריבונו של עולם, אני הבן שלך. לאן נפלתי, לאן? לאיפה התרסקתי? אמרה לי איזה מישהי באחד השיעורים שהיינו לפני שלוש שבועיים, הרב, נפלתי למקומות כאלה נמוכים שהרגשתי שעוד נפילה אחת, אני נוחתת ואין מי שירים אותי, רובן. מה רבי צדוק הכהן מלובלין אומר? כשיהודי נופל, הוא נופל לחיקו של הקדוש ברוך הוא. כשיהודי נופל, לאן הוא נופל? לאצל בורא עולם, לידיים שלו. אין דבר כזה, לא, לא יכול, קם, נפלת, אין! אומר רבי נחמן מברסלב, ומה העבודה שלנו? לזכות להיות הבנים של המלך.